שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על אנשים שמחפשים הנאות רוחניות. לא רק שמחפשים הנאות רוחניות, אלא שהם אפילו משחדים אנשים אחרים שהלכו אחרי דרכם וכו' וכו', והם אומרים להם, תקשיבו, אתם יודעים, הנאה רוחנית אחת קטנה, זה שווה כמו כל חיי העולם הזה. או נגיד איך הדתיים, לדוגמה, נגיד משחדים את החסידים המשוגעים שלהם, אומרים להם, אתם יודעים, תדמיין את כל ההנאות של העולם הזה, ועכשיו תחבר את כולם ביחד, ותדמיין רגע אחד בעולם הבא, זה יותר טוב מכל העולם הזה. אוקיי, ואז תראו לו, טוב, מה צריך לעשות כדי להנות בהנאה הזאת? אז הוא אומר לך, עכשיו תתחיל לעבוד קשה, תתאמץ, תתאמץ בעולם הזה בשביל העולם הבא, בכל שאר השקרים המשוגעים. מה שאני בעצם רוצה לומר, זה משהו מאוד פשוט. ההנאה הכי גדולה בעולם היא הנאה גשמית בשלמות. מה זאת אומרת הנאה גשמית בשלמות? הנושא מאוד פשוט. האנשים שרודפים אחרי הנאות רוחניות, זה אנשים מסכנים ואומללים. אנשים שרע להם בחיים. הם אומרים שהם מאושרים, הדתיים לדוגמה אומרים שהם מאושרים. אבל הם לא באמת מאושרים, איך אני יודע שהם לא מאושרים? כי הם כל יום, כל יום אומרים, אלוהים, תביא לנו את המשיח, תביא לנו את המשיח. לא רק זה, הם גם כן אומרים שבעולם הבא יותר טוב מאשר בעולם הזה. עכשיו, בן אדם שבבסיס אמונתו, בבסיס תפיסתו, חושב שהעולם הזה זה רק זמני לפני העולם הבא, והוא חושב שהעולם הבא ושגן עדן זה יותר טוב מהעולם הזה, זה בן אדם שהוא מסכן. והשורש של המסכנות שלהם, כמו של כל האנשים שמחפשים הנאות רוחניות, נובע מכך שהם לא יודעים להנות באמת מהנאה גשמית. ומה זה נקרא להנות באמת מהנאה גשמית? התשובה היא יותר פשוטה ממה שנדמה. להנות פירושו לחוות מילוי רצון בשלמות. זה נקרא להנות. מה זה הנאה? הנאה פירושו שאתה רוצה, הרצון שלך מתמלא ואז אתה נהנה. עכשיו, מה זה נקרא להנות בשלמות? להנות בשלמות פירושו שאתה חווה התמלאות של כל הרצונות שלך מדבר אחד קטן. והדבר הכי קשה בעולם, וכאשר אני אומר הכי קשה בעולם, אני מתכוון לומר שהוא הכי קשה בעולם, כי אין קשה יותר ממנו, הרבה יותר קשה להנות מדבר גשמי מאשר להיות אדם רוחני. הרבה יותר קשה. כי מטבע המציאות, הגשמיות, היא לא כל כך מהנה. כן? כמה שהיא לא מהנה, האדם תמיד בתוכו מרגיש ריקנות. תמיד, לא משנה מה האדם עושה, תמיד הוא מרגיש סוג של ריקנות. למה הוא מרגיש סוג של ריקנות? כי הגשמיות מטבעה היא מצומצמת, היא צמצומים. וברגע שהאדם מנסה ליהנות מהנאה הגשמית, הוא בעצם חווה צמצום. ומה עושים אותם אנשים מסכנים שלא מצליחים ליהנות מהנאות גשמיות? אז הם פורחים אל הרוחניות, והם חושבים ששם יהיה יותר טוב, והם לא מבינים ששם זה גם כן צמצום, כי הם בעצם לא מסוגלים ליהנות מהנאות הגשמיות. והדבר הכי קשה בעולם זה לחוות את האין סוף בתוך ישות מצומצמת. זה הדבר הכי קשה בעולם. להכניס אין סוף לתוך צמצום, זה נחשב הדבר הכי קשה בעולם. למה? למה זה הכי קשה בעולם? כי זה בעצם לחבר שני הפכים, לחבר את האין סוף, חוויית אין סוף, לחבר את חוויית האלוהים עצמו בכבודו ובעצמו, לתוך חוויית הבן אדם של הצמצום, של הרצון, של החיסרון. ומה זה אומר בפעם? אני אתן דוגמה. כאשר לדוגמה בן אדם שותה כוס מים, הנה, שותה כוס מים. עכשיו, השאלה הנשאלת היא, כאשר האדם שותה כוס מים, נגיד שהוא שותה, אוקיי, אז הוא נהנה מזה. עכשיו, אם הוא ממש היה צמא, הוא היה נהנה מזה יותר. למה הוא היה נהנה? למה כאשר האדם צמא, הוא נהנה יותר מכוס מים? כי כאשר הוא צמא, האדם יש בתוכו מנגנון של רצון. יש לו אחוז מסוים, יש לו נגיד כמות 100% רצון. עכשיו, כאשר האדם סתם שותה כוס מים, אז הוא רוצה לשתות כוס מים באחוז. 99% יש לו רצונות נוספים, הוא רוצה לחיות, הוא רוצה להיות בריא, הוא רוצה שהילדים שלו יצליחו, הוא רוצה שאשתו תאהב אותו, הוא רוצה שהבעלה אוהב אותו וכו' וכו'. לעומת זאת, כאשר לדוגמה האדם נמצא במדבר, צמא, עומד למות, האם באותו רגע חשובים לו שאר הדברים של העולם? לא. מה בעצם קורה? ככל שהוא יותר רוצה את המים, ככה בעצם ההנאה שלו נהיית יותר גדולה ושאר הרצונות שלו נעלמים.
בן אדם נגיד שזוכה בלוטו, למה הוא כל כך שמח? כי במכה אחת מילאו לו הרבה רצונות. כאילו, כי הזכייה בלוטו היא בעצם נותנת, היא בעצם גורמת לאדם שהרבה רצונות שלו מתמלאים בבת אחת. אותו דבר בדיוק, כאשר האדם ממש צמא למים, והוא שותה מים, אז ממילא הוא גם כן חווה שהרבה רצונות שלו מתמלאים בבת אחת. כי הרצון לשתות מים היה רצון שמילא, מילא את הבן אדם. אז כאשר האדם קיבל את המים, הוא ממש חווה מילוי של הרצון שלו. ואף על פי כן, יש דבר שנקרא רצון אין סוף. מה זאת אומרת רצון אין סוף? שכל הרצון של האדם כולו רוצה רק את אותו הדבר שהאדם מתעסק איתו. ואז האדם נהנה באמת. עכשיו, אם בן אדם מתבונן במה שאמרתי עכשיו, מה הוא יגלה? שכל דבר ודבר שהוא נהנה ממנו, הנאה גשמית, הוא אף פעם לא נהנה ממנו באמת, בשלמות. למה? כי כאשר האדם עושה משהו מסוים, הוא עושה את זה כי הוא רוצה, אז הוא נהנה לפי כמות הרצון שלו לעשות את הדבר. כאשר מביאים לבן אדם משהו, הוא נהנה לפי כמה שהוא רצה את הדבר. האדם חווה הנאה לפי המידה שבה הוא רוצה את המציאות ברגע הזה. אלא מה? שכל בן אדם ובן אדם בכל רגע ורגע, תמיד הוא רוצה עוד דברים נוספים. ככה עובד העולם. כל אחד שיבדוק לתוכו, יסתכל שתמיד יש לו עוד רצונות. תמיד. ככה זה עובד. תמיד יש לאדם עוד רצונות. וכאשר האדם מקבל את כל מה שהוא רוצה, תמיד בתוכו יש לו עוד רצונות. ולכן אף פעם ההנאה של האדם היא לא הנאה שלמה אמיתית. והדבר הכי קשה בעולם זה בעצם לחוות הנאה אמיתית מדבר גשמי. מה זה נקרא מדבר גשמי? שכאשר תעשה פעולה גשמית כלשהי, אתה תחווה שאותו דבר גשמי, שאותה מציאות, שאותה מחשבה, שאותה ישות. אני אתן דוגמה, נגיד עכשיו אני מרים את הכוס, כן? מרים, מחזיק, תופס את הכוס, שותה, כן? לכאורה, יש פה פעולה אחת, אליד שתה מים. אבל זה לא פעולה אחת, יש פה כמה תהליכים. התהליך של ההוזזה של היד לכוס המים, תפיסת כוס המים, ההרמה שלה, האחיזה שלה, הטיה שלה, השתייה שלה, הבליעה, כל דבר בדבר זה תהליך בפני עצמו. עכשיו השאלה נשאלת היא, האם האדם נהנה מכל החלקים שבתהליך באותו מידה? כן או לא? ברור שלא. אלא מה? שהאדם צריך להגיע למצב כזה, שכל חלק וחלק בתהליך הוא ירצה אותו ברצון אינסופי, שכאשר הוא משיט את היד לכוס המים, הוא רוצה, כל מה שהוא רוצה זה להושיט את היד לכוס המים. הרי שהוא מרים, כל מה שהוא רוצה זה להרים. מוזיז, מוזיז, מחזיק, מחזיק. שותה, שותה, לוגם, לוגם. כל דבר ודבר שהוא עושה, כל מה שהוא רוצה זה את הדבר הזה. אלא מה? וכאשר האדם באמת כל מה שהוא רוצה זה את אותה פעולה בודדת, אז הוא גם כן חווה הנאה אינסופית. כי הוא חווה את התמנות כל רצונו בפעולה. אלא מה? שבפועל האדם לא יכול לחוות כזה דבר, למה? כי אם כל מה שהוא היה רוצה זה רק להחזיק את כוס המים, אז הוא לא היה שותה. ואם כל מה שהוא היה רוצה זה רק לשתות, אז הוא לא עושה פעולות אחרות, כי הוא לא רוצה לעשות דברים אחרים. וכל דבר משרת דבר אחר, והאדם עצמו יש לו הרבה מאוד רצונות כל הזמן. ועכשיו אני אתן פה נקודה למחשבה. מי הכי נהנה בעולם? אלוהים כמובן. למה אלוהים הכי נהנה בעולם? כי אלוהים לדוגמה, הוא אף פעם לא עושה משהו בשביל דבר אחר. כל דבר שהוא עושה, זה הוא חווה באותו רגע את ההתגלות ושלמות רצונו באותו רגע. כפי שיום אחד רבי נתן, התלמיד של רבי נחמן, אמר לו, אתה יודע, אני מאמין שאלוהים יום אחד ימלא את רצונו, יגמור את רצונו. אמר לו רבי נחמן, מה זה שאתה אומר שאלוהים יגמור את מה שהוא רוצה? אלוהים גומר תמיד. מהבחינה של אלוהים, מצידו של אלוהים, כל דבר זה השלמות בפני עצמו. עכשיו, האדם עצמו חושב שיש דבר של סיבה ותוצאה. ויש פה גם כמובן את השאלה, אם כל דבר זה השלמות בפני עצמו, אז למה אלוהים משנה את השלמות הזו? למה יש בכלל שינויים? למה בכלל יש לעשות את המציאות? שזו שאלה אחרת. אבל השורה התחתונה, מה שאני בעצם בא לומר, שההנאה האמיתית בחיים היא דווקא הנאה גשמית. איך אני יודע? ואני אגיד יותר מזה, מי שיש לו שכל אמיתי, הולך ליהנות מהנאות גשמיות, דווקא הנאות גשמיות. איך אני יודע? תשובה פשוטה. קחו לדוגמה את אלוהים. נצא מנקודת הנחה שאלוהים זה הישות החכמה ביותר בעולם. מה עשה אלוהים כדי ליהנות? הרי הוא לא טיפש.
הוא לא טיפש, נכון? והיכולות שלו הן בלתי מוגבלות, זאת אומרת, לא יכול להיות שמישהו הכריח אותו לעשות משהו, וממה בדיוק אלוהים נהנה? מהנאות גשמיות. למה אלוהים נהנה מהנאות גשמיות? כי במה הוא מתעסק כל היום? בדברים גשמיים. הוא בורא עולם, מזריח את השמש, גורם לי לדבר, וכו' וכו' וכו'. עשה הכל דברים גשמיים. אז ממה בעצם אלוהים נהנה? מהי אותה הנאה אלוהית? מדברים גשמיים. הצמצום של הבריאה הוא ההנאה האלוהית של אלוהים. אלא מה? שאם האדם חווה את הבריאה הזאת, את הצמצום הזה, כישות נפרדת מאלוהים, אז זה העונש שלו. מה זאת אומרת זה העונש? כי הדבר הכי גרוע בעולם שיכול לקרות לבן אדם, זה שהוא יחווה צמצום, שהוא חווה נפרדות מהאחדות מהאלוהים. אבל אם האדם מתבונן על המציאות ומבין אותה, ומבין מה הסיבה של כל דבר, ולמה השינויים מתרחשים בתוך הזמן, ולמה הזמן עצמו נוצר, ומה מהווה את הזמן, ואיך הזמן מתהווה, ולמה יש במקומות שונים דברים שונים וכו' וכו', אם הוא מבין את הדברים האלה, ממילא, הוא זוכה ליהנות הנאה גשמית אמיתית. מה זה נקרא הנאה גשמית אמיתית? שהוא חווה את התגלות כל רצונו בכל דבר ודבר. וזה מה שאמר רבי נחמן, בליקוטי מאורן בתורה קרטליטה, יש שם איזו תורה שמדברת על נושא התכלית. רבי נחמן אמר, דה, כי לכל דבר יש תכלית, והתכלית של התכלית, ולתכלית גם יש תכלית וכו' וכו', והתכלית של כל הבריאה כולה זה שהשיעור עולם הבא. מה אמר רבי נחמן? באותו מקום. ומה הדבר הדומה ביותר לשעשוע עולם הבא? לא מה שהדתיים חושבים ששעשוע עולם הבא זה ללמוד תורה. זה בכלל לא שעשוע, זה עונש שאתה צריך ללמוד תורה. זה עונש. רק משוגעים חושבים שזה שכר. רבי נחמן אמר, הדבר הכי דומה לכיף של העולם הבא, זאת אומרת, איך מרגיש עולם הבא? רבי נחמן אומר, הפרת הכעס ורחמים. תדמיין בן אדם שממש כועס, ותוך כדי זה טוב לו. זה נקרא שעשוע עולם הבא. זה נקרא להמשיך אלוהות לתוך צמצומים. כפי שכבר הסברתי פעם, לגבי הנושא של כל תלמיד חכם שהוא נוקם ונותר כנחש, דווקא אותו תחגור על מותניך. לגבי הנושא של יש אור שמאיר באלף עולמות, שהחכם שהוא נוקם ונותר כנחש, הוא דווקא יכול ללמד אותך את האור הזה. בכל מקרה, מה שאני בא לומר, באותו המשך, באותו טקסט, רבי נחמן אמר, ועל ידי שאדם עושה את מה שהוא ירד שם, האדם זוכה להשיג את התכלית בכל דבר. כאשר אדם מבין את העולם שלנו, הוא בעצם חווה את מילוי התכלית בכל דבר. את התכלית הסופית, תחשוב שאתה עצמך אלוהים. תחשוב כמה אלוהים מרוצה ממה שהוא עושה, בדיוק כך אתה מרוצה. זה מה שרבי נחמן אמר, ישמח ישראל בעושיו, שתשמח במה שקורה, כאילו אתה עצמך עשית את זה, כי מצד אמת אתה עצמך עושה את זה. בסיכומו של דבר, לא צריך לברוח מהעולם הזה. העולם הזה הוא הדבר הטוב ביותר שקיים, והוא קיים בכל מקרה, ואין דבר אחר שקיים. כל שאר השיגונות על עולם הבא, עולם רוחני, זה הכל דמיונות שווא, משום שגם הם עולמות גשמיים כמובן. אני בכלל לא מתווכח עם משנה או לא, אני רק אומר שאם משנה הם גם כן גשמיים, גם שם יש רצון, גם שם יש את כל המערכת שלנו בדיוק. ובשורה התחתונה, הדבר הקשה ביותר בעולם זה ליהנות באמת מדברים גשמיים. שהאדם באמת בכל פעולה ופעולה שלו יחווה את התמלות כל רצונו, ואני אחדד יותר מזה, שכאשר הוא חווה את התמלות כל רצונו, שהוא יחווה את זה ללא חיסרון. מה זאת אומרת ללא חיסרון? שהוא לא באמת יחווה שהוא רוצה את זה, וזה חסר לו ואז זה מתמלא, בלבד. שהוא גם כל כולו ירצה את הדבר הזה, ואז כאשר הוא יקבל אותו, הוא יהיה הכי שמח בעולם, וגם בו זמנית, שהוא לא יחווה חיסרון מכך שהוא כל כולו רוצה את הדבר הזה. שזה נקרא השכל של האחדות. גם יש את האחדות, כמו אלוהים. גם יש את האחדות שהכל אחד, אין לך שום רצון, וגם אתה רוצה משהו אחד בשלמות ורצונך מתמלא. זה השלמות, וזה הדבר הקשה ביותר בעולם, וזאת הנאה אמיתית שאליה יכול להגיע האדם על ידי שהוא מחפש איך ליהנות. איך ליהנות? אני צריך לשאול את עצמך, איך אני יכול ליהנות יותר? אתה עצמך אלוהים, תשתחווה לעצמך, לאגו שלך. האגו זה הדבר הקדוש ביותר בעולם. מה שהאגו שלך אומר לך, תעשה. האגו, תשתחווה לה. מה האגו אומר, תעשה. אבל אל תזגזל בו, אל תזגזג. תמלא את האגו שלך באמת. תשאל את עצמך איך אני יכול להרגיש יותר טוב, יותר טוב, יותר טוב, עד הסוף, במוחלטות. ומי שישתחווה לאגו שלו באמת בלי לזגזג, וינסה לגרום לאגו שלו ליהנות,
הרצון לקבל זה הרצון הכי טוב בעולם. תנסה לגרום לעצמך ליהנות בצורה אינסופית. אז בסוף הוא יקבל שכל ויבין את המציאות, ואז הוא יחיל.